אוקיי, טוב. אנחנו מוכנים ליום הראשון. בחרנו לצאת לטרק סובב אנפורנה שהוא אחד מהטרקים היפים והקסומים שיש. מצפים לנו 12 ימי הליכה ומעל 100 קילומטרים. לפני שבכלל יצאנו, סגרנו את הטיול שלנו מראש עם גיא לוי טרקים בנפאל, כך שלא היינו צריכים להתעסק בכלום. יצאנו בג'יפ פרטי מקטמנדו לעיירה שנקראת טל, וראינו בדרך נופים מהממים. הנסיעה לא לגמרי פשוטה, היא בדרך כלל אורכת בין 8 ל-10 שעות של דרך די משובשת. הגענו להוסטל שכבר היה סגור לנו מראש, ויצאנו עם חברים שהכרנו כאן להסתובב קצת, ועשינו פקל קפה במפל של העיירה. לארוחת ערב אכלנו מומו, שזה הכופתות המקומיות שלהם, והיה ממש טעים. הלכנו לישון, ובבוקר אכלנו ארוחת בוקר כלילה, הכנו תרמוס קפה שחור, ויצאנו ליום ההליכה הראשון. אז באופן רשמי נכנסנו עכשיו למסלול של סובב האנפורנה. הדרך של היום הראשון שלנו היא כולה על דרך ג'יפים, שזה טיפה מבאס, אבל יש בדרך נופים פשוט מהממים, אז ממליצים ממש לא לדלג עליה. תראו איזה נופים מטורפים. פסיכי. יצאנו פה בדרך עכשיו באיזה צ'ק פוסט, יש לו שני תפקידים חשובים. אחד, כדי לוודא שבאמת עשינו פרמיט לשמורה, ולבדוק שאנחנו לא סתם נכנסים לפה בלי פרמיט. ושתיים, לעקוב אחרי המטיילים, לדעת איפה כל מטייל במקרה שזה אסון, או זה משהו כזה. טוב, סיימנו עכשיו את היום ההליכה הראשון שלנו. לקח לנו בערך 3 שעות ו-20 דקות של נטו הליכה. בערך 11 קילומטר. 3 שעות ו-20 דקות. אוי, הלכנו מהר מדי. אנחנו יכולים בכיף להמשיך גם לכפר הבא, אבל החלטנו לקחת את הזמן באיזי ויותר ליהנות. זה אחרי יש לנו חדר ממש חמודי. תגיד כמה קילומטרים זה היה? מה? 11 קילומטרים. 11 קילומטרים. סופר חמוד. כן, יפה פה. כבר החלטנו לסנדלים. ויש לנו בחוץ פרחים יפים. ואומרים שיש פה את השקשוקה הכי טובה שיש. עכשיו אנחנו נבדוק את זה. השקשוקה בהחלט מאוד טעימה, והיא עברה את המבחן בהצלחה. ישבנו קצת בהוסטל, הכרנו חברים חדשים שאחר כך ילוו אותנו לכל המשך הטיול, ובערב אכלנו דלבט או בתרגום חופשי עדשים אורז, המנה המקומית של נפאל, ובסך הכל אנחנו ממש אוהבים אותה. דלבט פאוור 24 hour. ולקינוח מסתבר שהפרוטרים הנהדרים שלנו סוחבים איתם בתיק פירות כדי לחתוך לנו קינוח כל ארוחת ערב. בוקר טוב. התחלנו עכשיו את היום הליכה השני שלנו. והיום אמור להיות יום קליל בערך כמו אתמול. על דרך אופרום של ג'יפים, היה לנו יום כיף. יש היום קצת עלייה. אמורה להיות עולה? אולי אפילו שלושה וחצי. בואי נראה. חברה שלנו הצטרפה אלינו להליכה היום, ואיזה כיף כי התחילו להיחשף אלינו קצת ערים ושלגים, וגם התחלנו לרדת פה ושם מדרך הג'יפים וללכת בתוך יערות. אז היה מאוד נחמד. וגם הלכנו קצת עם חברות שלנו, האיזות החמודות. הנופים כאן מגוונים ברמות, רגע אחד אתה ביער, רגע אחד אתה בנוף, רגע אחד אתה עם נוף להרים ושלגים, ורגע אחד אתה בנחלים ומפלים. והנה הגשר הראשון שלנו למסלול, ויהיו עוד המון בדרך. ראינו כמה מקומיים עובדים בשדה קוסמת אדומה, והיה נחמד מאוד לדבר איתם ולחוות את האותנטיות. עצרנו להפסקת תפוחים שאגב היו מעולים, וגם היום סיימנו יחסית מוקדם ואכלנו דלבט ממש טעים לארוחת צהריים. אנחנו עכשיו בדרך למעיינות חמים בצ'אמה. זה הנוף. זאת הדרך וממש פה מאחורה זה המעיינות. מתרגשים. עכשיו לצ'אמה יש פה מעיינות חמים מטורפים, אנחנו פה כבר איזה שעה. המים רותחים, אבל זה הרפאיה מטורפת לשרירים. איזה כיף. בבוקר הכנו לעצמנו תה ג'ינג'ר עם לימון ודבש, ויצאנו לדרך. הייתה ראות מעולה והנוף בבוקר היה פשוט יפהפה. פה בתוך חדר שלי זאת, שון מבסוטה. חמודות. הכי חמודות בעולם. אני רוצה לקחת את כולן הביתה. תעשי את הקולות שלהם. בהמשך ההליכה עברנו במטע תפוחים ענק, אולי אפילו הגדול ביותר בנפאל. באמצע המטע יש בית קפה שמוכר מוצרי תפוחים ממש מעולים. אהבנו במיוחד את הפאי, הקרמבל, מיץ תפוחים ורול קינמון. ובהמשך עברנו בכמה כפרים ממש חמודים עד שהגענו. אז זה החדר שלנו, זה החדר הראשון, המקום הראשון שאנחנו מגיעים אליו שאין מקלחת בתור החדר, אנחנו לראות. רק שירותים. והבנו שבכל הכפר זה ככה, אז שתדעו. אנחנו עכשיו באפר פיסה. וזה הנוף ממנו. וממש שם, פה
פה זה רכס האנפורנה, הוא קצת מוסתר כרגע כי סוף היום, אבל מחר בבוקר הוא יהיה מושלם. זה פעם ראשונה שאנחנו ישנים מעל 3,000, אז אתמול כבר התחלנו לקחת כדורי גובה, רק ליתר ביטחון, וזהו. בערב עשינו קידוש עם כל החברים שהכרנו בטיול והיה ממש מרגש. ובלילה כשקיבינו את האור בחדר פתאום זה מה שראינו מהחלון, הכי מטורף שיש. למחרת המשכנו ליום הליכה שהיה הכי ארוך בטיול. הנופים היו מרהיבים, מלא ערים מושלגים הקיפו אותנו, עברנו במקדש יפהפה והיה פשוט יום מרגש. אחרי מלא עלייה הגענו סוף סוף לנקודה שנראה לי פעם ראשונה שסוף סוף העיניים שלנו לא מבינות מה הן רואות. השילוב של הצבעים והנופים והכפר באמצע פשוט מטורף. גם היו נשרים שחגו מעלינו בשמיים מול נופי הערים המושלגים, וזה פשוט אחד הדברים הכי יפים שיצא לנו לראות. בהמשך היום ראינו קצת יקים חמודים וסוף סוף הגענו למננג. כפר שנחשב יחסית גדול ומרשים על המסלול, וזה הכפר האחרון שאפשר להגיע אליו עם ג'יפ. המקום ידוע בזה שיש בו המון מאפיות שוות, אז כמובן שבדקנו כמה מהן. וסוף סוף שתינו קפה טוב ממכונה, והאחרון כנראה לימים הקרובים. במננג בדרך כלל עושים יום התאקלמות לגובה, וזה גם מה שאנחנו עשינו. התפנקנו בהמבורגר ובירה, ובדיוק כשהיינו שם הגיע שליח חב"ד, אז גם היינו בסוכה ונעננו לולב. היה לנו כנראה ענון כיף מימי ההליכה העמוסים, אבל הגיע הזמן לחזור ללכת. Good morning, say good morning. Good morning. בוקר טוב. בוקר טוב. התחלנו את היום הליכה שלנו. אנחנו היום בדרך לבייסקמפ של הטיליצ'ו, שזה הטיליצ'ו פיק. ממש שם. וזהו, שיהיה לנו בהצלחה. מחר יום קצת קשוח, אבל אנחנו נעבור אותו בגבורה. רוצה להוסיף משהו ברור? לא, יהיה טיל. טוב, אז אנחנו בדרך לטיליצ'ו בייסקמפ. השארנו עכשיו חצי מהציוד שלנו בסירי קרקע, כי אנחנו חוזרים לפה בדרך חזור. זו פעם ראשונה שאני בלי תיק. מרגש. כן, פרילנסר. פרי ספיריט. ויש שם רעות פשוט. מטורפת. מושלמת. באמת מטורפת. כבר צהריים ורואים עדיין מדהים. יש לנו עוד מעבר גשר. ועכשיו בטוח כבר עם תאר המושלג, אז אנחנו מצלמים לכם שוב. איזה מטורף, עד שוב. וואו, תראו. ומפל. במקטע היום יש בין קילומטר ל2 שנחשבים אזור קצת מסוכן ללכת בו בגלל סכנת מפולות, וכמובן שאני הולכת להצטלם בכל המקומות הכי מסוכנים שיש. וכשסוף סוף הגענו לבייסקמפ, תראו איזה נוף מושלם, פשוט אין מילים. הגענו לחדר שלנו. תראו אותנו. וואו. מטורף. מטורף. ושירותים פרטיים בחדר, הכי חשוב. עכשיו 5:30 בבוקר. יצאנו לכיוון הטיליצ'ו לייק. חשוב וקר, אבל זה יהיה שווה את זה. נכון שושון? מקווה. התחיל לרדת עלינו קצת שלג בזריחה. אפשר להגיד שלום למצלמה שיורד עלינו שלג. נראה לי ברד. אני לא רואה פתיתים. אולי זה אורז? אולי. אחרי הליכה מאוד קשה הגענו לאגם הטיליצ'ו, ואין ספק שזה המקום הכי יפה שהיינו בו בכל הטרק. ממליצים בחום להגיע לכאן, זה לגמרי שווה את המאמץ. ותראו את הקרחון המטורף הזה על שפת האגם, זה פשוט לא נתפס. נכנסנו פה לבית באגם. הולכים לדרבק פה נחלה אימל. ואורי הולכים עד בוטנים, מסתבר שיש דבר כזה. תרגשים, היידו. לגמרי. ושונשון מפשירה. ירדנו חזרה לבייסקמפ לארוחת צהריים, ואז המשכנו בהליכה לכיוון סירי קרקע, שזה המקום שהשארנו בו אתמול את התיקים שלנו. אז התחלנו את היום שלנו, של הליכה יחסית פשוטה. הנה ברבו, רגע. שלום. והיה האמת לילה ממש קר, בצורה ממש מפתיעה. מה עוד לספר? יש לך עוד מה לספר? זהו, היה קפוא, עדיין קצת קר, אני הולך עם כובע גרב מתחת לכובע, אתם יכולים לראות. אבל
אבל השמש יצאה, זה קצת מעודד. נכון. ויש ראות ממש טובה היום. מושלם, כמו מה שנקרא, היום זה לעלות לטיליצ'ו, לא אתמול. מושלם, ראות מושלם. כן, יהיה יפה היום, יהיה כיף. עברנו היום באזור מלא שיחים שלחתיים וזה היה מאלף, ועצרנו לעשות פקל בנקודה עם נוף בין היפים שראינו בטיול. זה היה פקל של מקצוענים, לא רק קפה, אלא גם פופקורן. אנחנו אחרי הפסקת צהריים, לא צהריים, הפסקת 10 נקרא לזה. מאוד מרעננת. כמו שאתם רואים, גם היום יש ראות מטורפת. נראה לי אמרנו את זה כבר בבוקר, אבל עדיין נשארה מטורפת. שזה וואו. כן. ואנחנו בחצי הדרך של היום, לוקחים את היום באיזי. יצאנו לאיזה שעה וחצי בדרך. במקום מדהים, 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 מדהים. כן, שכבר ראיתם לפני רגע. אבל אנחנו עדיין צריכים לציין שוב שהוא מדהים. כי הוא היה אחד הספוטים נראה לי הכי יפים בכל הטרק הזה. וזהו, אנחנו לא מעט מגיעים לי הקרקע. שם נעשה את הלילה. ואז עוד יום, ואז הפס. זהו, נשארו לנו חוץ מהיום עוד 2 ימי הליכה. שזה גם משמח וגם עצוב. נראה לי צ'ונצ'ון זה רק משמח. אני מאוד נהנית מהטרק, הוא מדהים, ולראות גם את הכפרים וגם את הנופים. זה ממש ממש מגוון וכיף. לא, אני גם קצת עצובה שנגמר. נראה לי. פשוט עייפה כבר. עייפה. נראה לי הגיוני להיות עייפה אחרי יום בטיול. הגיוני, כן, הגיוני. טיליצ'ו! תמיד אני טועה בזה. כן. גם המשך היום היה גדוש בנשרים, ושני פצחה במחקר מקיף וגילתה את כל השמות של כל הזנים של הנשרים השונים שראינו. אפשר לראות שלטיליצ'ו יש סימון שבילים כחול, ולמסלול של סובב סימון שבילים אדום, ועכשיו אנחנו חוזרים מהטיליצ'ו חזרה לסימון האדום. עברנו לסובב הנפורנה. ראינו נשרים, מה זה יפים. הגענו סוף סוף בלי הקרקע, גם הפעם היה לנו נוף מדהים מהחדר. הפינוק של שני, תדעו, היא שמה סלט על הפאפד. זה לא סלט, זה ירקות מוקפצים. היא שמה ירקות מוקפצים על הפאפד. נעשות עכשיו בלי סקנצ'י? כן. והייתה בלילה ראות מעולה, אז הלכנו לצלם קצת תמונות כוכבים עם הערים המושלגים. אנחנו אחרי 2 הליכה היום, הבוקר יתחיל קפוא. ברמה חריגה, אני עדיין עם הכפפות עליי. לא בהכרח. בבוקר. אנחנו ממש עוד שנייה מגיעים לפדי, שזה המקום שאנחנו נפגשים פה. וחשוב, בדרך מהקרקע לפדי, יש 2 דרכים, יש דרך קצרה יותר, ב-15 דקות בערך, ויש את הדרך הארוכה, אנחנו הלכנו בדרך הארוכה, יש נסיבות 1 יותר בטוחה, 2 עם תפסית יותר גבוה, אנחנו עכשיו בגובה 4600, ואנחנו עכשיו נשארים פה 20 דקות, חצי שעה ככה כדי להסתכל מהגובה, כי אנחנו הולכים לישון בפדי, שזה המקום הכי גבוה שנשען בו, וישנו בו עד עכשיו, 4,450 אם אני לא טועה. וזה פשוט במקום להגיע לפדי ולהתחיל לעלות למעלה כדי לסתכלים לגובה, אנחנו כבר מתקלמים בדרך, וזה יעשה לנו את שאר היום יותר קל ונוח ונעים. ומנוחה, שזה חשוב לפני מחר. כן. ועכשיו אנחנו הולכים לעבור על גשר באורך 400 מטר. מסתבר שהגשר קצת פחות מ-400 מטרים, אבל אין ספק שהוא ארוך בטירוף. זה היה יום ההליכה הכי קצר שהיה עד היום, אז שני פתחה סדנת ציור, והתחילה בחוץ סופת שלגים קטנה שהלחיצה אותנו כי מחר הפס. עכשיו 3:30 בבוקר. תרגלים ליציאה לקראת הפס. קפוא בחוץ. וואו, מתרגשים. שינשו שמה קרם הגנה חשוב. יום אחרון לטיול. יהיה טירוף. יצאנו בערך ב-4:40 לפנות בוקר, והיה פקק מטורף בעלייה כאילו מחלקים שם למעלה כסף בחינם. למזלנו, הפורטר שלנו החליט שאנחנו עוקפים את כל התור מהצד, אז המשכנו בלי הרבה אנשים מסביב. באמצע ההליכה. כמעט 5,000. אפילו לא עברנו את 5,000. כל הפסגות המטורפות האלה נגלו אלינו. וואו, איזה יופי, אתם לא מבינים. תחילה זריחה. אמא לה ואבא לה. עכשיו 7:03 דקות. הגענו לפס. נכנסנו פה לשלגים. אוקיי, no, it's okay. Vishnu is dancing. אז כמו שאתם רואים, הגענו לפס והתחילה סופת שלגים קטנה. נפלו עלינו מלא פתיתי שלג שזה כל כך יפה לראות. ביסנו ורמזי העניקו לנו צעיפי ברוכים הבאים והיה פשוט קפוא, אז התחלנו מהר בירידה למטה. שזה החלק הקשה באמת.
זהו, הגענו למוקטינת ואנחנו אוכלים את הבא. מוקטינת המשכנו בנסיעה בג'יפ פרטי לעיירת הטופני שידועה במעיינות החמים שלה. בהתחלה הרגשנו קצת בקאנטרי, אבל מי שנכנסנו למים היה פשוט כיף בטירוף. והכי חשוב, אכלנו ארוחת ערב מפנקת וטעימה. אז סיימנו את המסלול הפשוט מטורף הזה, עייפים ומרוצים, ואין מצב שאתם לא מגיעים לכאן בעונה הבאה לעשות אותו גם.